ופה אני מגיע, גם התנאים שלנו. התנאים, אני מדבר עכשיו על אנשי הקבע. יום שישי, זה שבוע שלישי שאני לא מגיע הביתה. אשתי, אישה שלא הפריעה, גידלה 3 ילדים לבד. זה תקופה, אין מכולת, אין סופרמרקטים, אין מכונית ליד הבית, אין אפשרות. מגיע אליי ביום שבת בבוקר, אני בחמדיה ליד הפרות, קיבלתי את זאב שיף, הוא היה כתב בכיר בעיתון הארץ, כתב צבאי, שמו הלך לפניו, כתב טוב, אובייקטיבי. הוא בא לעשות כתבה על נשק ארוך טווח שאין לנו. ואני מושיב אותו בג'יפ ואמרתי בוא, נעלה, היה לי סוללה ברמת תאופיק שם, מעל... רמת שירים. ואנחנו עולים, לא דרך הכביש, עולים לרמת תאופיק, ומשמאל בכנרת, סקי, ימינה, שמאלה, נהדר. ואני באמת, אני אומר לו, תראה איזה יופי. פה משמאל, סקי, עם ישראל חוגג. פה מימין בדיוק התחלתי לראות ימינה שמה, ואני מהג'יפ נותן פקודות אש. אמרתי, תראה, פנטסטי. אבל מה איתנו? אני כבר שבוע שלישי לא בבית, וסיפרתי לו שהאישה, זה וזה. ואז, יום ראשון בבוקר, אני מקבל טלפון מהמט"פ, מהקנים. מה עשית, עמוס? אני לא מבין מה עשיתי. הוא אומר, יש היום מאמר נוראי, משכורות רעב, משכורות זה, מדברים על משכורות. מה, דיברת על משכורות עם זאב שיף? אמרתי לו, סיפרתי לו תוך כדי חברות, שאשתי היום פעם ראשונה אמרה לי, תשמע, זה, ככה מתלוננת על מצב זה וכולי וכולי. בקיצור, מה מסתבר? בבוקר, יום ראשון, ישיבת מטכ"ל, מגיעים האלופים, וקוראים משכורות. זה היה, אסור היה לדבר על זה. מי מעז לדבר על משכורות בתקופה הזו? מה? על כסף? על המצב בבית? שאין פרנסה או זה? מי מעז בכלל? איזה? מה זה? והרמטכ"ל בר לב הראו לו. ואז מה התגובה שלו? לזהות מיד. זאב שיף בין היתר אומר, קצין, יפה תואר, לא ידעתי, יפה תואר, מוכשר וכולי וכולי וכולי, והיו סימנים שם שמזהים אותי. הוא אומר, מיד לראות מי הוא הקצין ולסלק אותו מהצבא. איך הוא העז לדבר על כסף וכולי. דדו התקשר להקדים ואמר לו, מהומה, אבל תגיד לעמוס שלא ידאג, אנחנו מאחריו. טוב, אחרי חודש העלו לנו את המשכורות ב100%. בהמשך אותו בר לב נתן, כשישבנו בסיני, שנה אחרי זה, שהנהגים שלנו עם המכוניות יהיו ליד אנשים. הגעתי הביתה, זה היה יום שישי, בדיוק חליתי, שפעת, אני לא יודע מה היה, חום גבוה. אני מקבל טלפון בערב מנתי שרוני, שהיה מפקד אגד 209. הוא אומר לי, תשמע עמוס, אני צריך אותך. הסגן שלי עוזב, והמצב פה לא פשוט, ובוא אליי. אמרתי לו, נתי, אתה יודע שלי אין בעיה, אבל אני עייף.
ומגיע גם לבית, שאני אהיה קצת בבית. הייתי צריך ללכת להדרכה בבה"ד 9. בקיצור, הוא אומר, בוא אליי. אנחנו נמצאים מזה 2, 3 כבר מחוץ לבית. יש לנו ילדים. אני אגב, היום, חושב לאחור, אני לא זוכר שהייתי באיזשהו יום הולדת או בישיבת הורים בבית הספר של 3 ילדיי. לא זוכר דבר כזה. ואני אומר לו, אתה יודע מה נתי? אני אגיע, בתנאי. שאני אהיה שנה איתך, ואחרי זה אני רוצה לנסוע לארצות הברית ללימודים. ואני יורד לסיני. ביום ראשון אני טס לנתי. המצב בתעלה הוא מצב מאוד מאוד לא פשוט. זה קרבות של יום. הארטילריה יורה, יש לנו על הקו 2 גדודים קדימה, גדוד אחד מאחור. פרוסים לאורך כל התעלה. ואתה כמפקד או כסגן, אתה חייב לבקר. אתה לא יכול להיות עם לוחמים דרך קשר, דרך טלפונים או דרך חלחוט. הם חייבים גם לראות אותך. על מנת להתרשם ממצבם, אתה חייב להיות לידם. יש לנו תצפית שם מול פורט סעיד, שאתה מגיע רק בדרך צמוד לסוללה, מרחק של 150 קילומטר למעלה, אוחז שם קטק. אתה חייב לבקר אותו פעם בשבועיים 3. אנחנו יורים, אבל לא פוגעים. ואני עולה, זה היה גדוד ימני, 402 אני חושב, ואני מטווח מטרה. ובורח לי, אני אומר ימין ל-200 ועף לי ימין ל-300 וכולי, משהו זה, ואני פותח באש לתכלית, כל תותח יורה למקום אחר. ואני אומר לעזוזל, משהו פה לא תקין. ואני נוחת עם המטוס. חזרתי, ואני אומר למפקד, לנתי, אני מספר לו, משהו לא תקין בקנים. הקנה הוא כבר לא 155 מילימטר. הקנה הוא יותר זה, והפגז רץ פה. זה לא... ואנחנו מביאים את מערכת חימוש לבדוק, ומגלים דבר נורא פשוט. הקנים הם כבר לא 155, הם כבר 158, 159, משופשפים, זה דבר נורא... והתחלנו לדייק בטיווח, נתנו הוראה, אני זוכר, המג"דים שהיו אז, דירינגר, דורון, זכרונו לברכה, בחור טוב, ארז ומוישה לוי, 402. ארז מה? ינקלה ארז. לצערי 3 האלה שאני אומר, הם כולם ז"ל. ושמעון בן דוד אחר כך, ב-403. זה הרבה, שמעון זה סיפור אחר לגמרי, שמעון. אבל אלה 3 המג"דים שאני סגן מפקד האגד. הכנסתי מרגמה, אני איש המרגמות, 160. היה לנו תותח נברון בדרום המבוצר, 122 מילימטר אגב, לא 130. 122 ארוך קנה. הכנסתי מרגמה 160, וטיווחנו אותה למזח. זה היה מוצב שם הדרומי, ונתתי הוראה, קיבלנו את הצוות ל-160, נגרר. בלילה, כל שעה, פצצה אחת. ככה, לא מכוון, היא מכוונת, טרח. הם בחו שם, המזח. הוצאנו אותם משלוותם. קנה אחד, טרח.
התקופה היא תקופה קשה, כל יום הרוגים. כל יום פצועים. ואני שאלתי את עצמי, מה התכלית בכל... אני לעצמי שאלתי. יום אחד אני עולה לאוויר, כרגיל, זה היה אחר הצהריים, לא בבוקר, וטסים כבר, היה להם... זה היה עוד שהיינו טסים די חופשי. זו תקופה שאין להם עדיין את הטילים. ותוך כדי טיווח, אומר לי הטייס, נפגענו, תתכונן לקפוץ. אנחנו חגורים כמובן עם מצנחים. אני זוכר, אני לא התרגשתי ולא קיבלתי את זה וזה, רק מה? אנחנו היינו מעל התעלה. עכשיו אתה קופץ עם מצנח של מה כיוון הרוח. אתה יכול גם ליפול. ואז אומר לי הטייס, אני עדיין שולט, אני רוצה להתרחק מהתעלה ואז נקפוץ. והתרחקנו, בינתיים הוא אומר, אני עדיין שולט במטוס. הגענו לביר גפגפה. וירדנו, החלק האחורי היה מנוקב. ואז דיברו שזה היה טיל. אם אני יכול לסכם את התקופה הזו, זו תקופה שאנחנו יושבים, מותשים, לילות, תקופה קשה. זה היה סוף שנת 71, הודיעו לי שאני יוצא לארצות הברית, ויצאנו, והמשכתי לסן אנטוניו, שכרנו שם דירה, היהודים שם, הקהילה עזרה לי, והייתי חודש וחצי בבית ספר לאנגלית. תקופה מאוד מעניינת, הייתי בעיקר עם זרים, קוריאנים, וייטנאמים, איראנים, זה תקופת השח, איראנים. ומשם, אחרי חודש וחצי, באנו לפורציל והתחלנו את הקורס. הקורס היה קורס מעניין. ראשית, השיטה, שיטת הלימוד. שיטת הלימוד בנויה בעיקר על הרצאות וכל יום מבחן. המבחנים האמריקאים וכולי וכולי וכולי. מבחן, דבר שאני שנאתי אותו מילדות. אני לא סבלתי את הדברים האלה. אבל היו גם נושאים מאוד מעניינים, בעיקר הסיוע וכולי. זה תקופת וייטנאם. ואתה, המרכיב הוא לאו דווקא העניין הצבאי, אלא לחיות באווירה של עולם אחר, תרבות אחרת, שפה. ואתה נפגש עם אנשים. אני התחברתי מאוד עם קצין איראני, תקופת השח, אורמן. אורמן היה טייס. רוב החניכים אגב, בצבא האמריקאי יש מה שנקרא Aviation Army. בחיל היבשה יש להם את החיל האוויר שלהם, ובתותחנים יש להם את תצפיות אוויר, תצפית האוויר. וחלק גדול מהחניכים היו בעצם טייסים, לא יודעים בארטילריה שום דבר. בין היתר, האורמן הזה היה טייס, אבל זה תקופת השח, והוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע שום דבר בארטילריה. שום דבר בארטילריה. אני אחזור מכאן, אם אני אקשר בקורס, מורידים לי את הראש. אין חוכמות. מה עושים? אמרתי לו, תשמע אורמן, אין בעיה. אתה יושב לידי, המבחנים, זה התוצאה. אתה מסתכל, ועושה, איפה שאני עושה X, תעשה X. מקבלים את התוצאות, אני מקבל 80, אורמן 85. אני אומר לו, יא אורמן, מה זה?
אתה יודע? אז מה אתה צריך אותי? הוא אומר לו, אני מסתכל, אני יושב באמצע, אתה מצד ימין, משמאלי יושב האמריקאי. אני מסתכל, אם אתם עושים אותו דבר, אני שם. ברגע שאני רואה שיש ביניכם הבדל, אני עושה אנדנדינו. ולכן, אבל התקופה היא תקופה מעניינת, אני נותן תוך כדי הקורס, זה היה בערך במחצית הקורס, הרצאה שהיא בנויה בעיקרה על מלחמת ששת הימים, החלק שאני הייתי שותף לו, כתף והפעלת הארטילריה, מה שנקרא בשפתם, ארטילריה דיוויזיונית, שאין, להם אין שום דוגמה כזו, לא בווייטנאם ולא בקוריאה, גם לא במלחמת העולם. הפעלת ארטילריה, 6 גדודים על מוצב אחד, קרי, הם קוראים לזה דיוואלי, ה-Division Artillery. והם מאוד התפעלו, זה היה הרצאה של 3 שעות. לפני כל הקורס, כי הקורס מחולק לכיתות ולשני חלקים. מי שלא הגיע היו הערבים, ירדנים, מרוקאים, מי שם היה עוד, הם לא באו. אני אגב הייתי הסגן אלוף הבכיר, רובם היו רבי סרנים, וסרנים, אני הייתי הסיניור. זאת אומרת, בכל מיני מסיבות וכולי, אני עמדתי בראש. הם לא באו. וההרצאה הייתה 3 שעות. ותוך כדי ההרצאה אני רואה שהאולם מתמלא באנשים נוספים. ופתאום אני רואה, באמצע ההרצאה הגיע מפקד הבסיס, גנרל, בריגדיר ג'נרל, תת-אלוף. גמרתי את ההרצאה. בדרך כלל הם מאוד, אתה גומר, מוחאים כפיים. פה קמו כולם, 150 חניכים, או 200, אני לא זוכר, ומוחאים לי 2 דקות מלאות. ואני עומד על הבמה, באמת, בתמימות. אני לא מבין מה קרה פה. סיפרתי סיפור, אבל... ועולה לבמה, מפקד הבסיס, ואומר לי, אני מאוד מודה לך, ואני מצטט, אתה החזרת אותי לשדה הקרב. שדה הקרב האחרון שלי היה מלחמת קוריאה, או בווייטנאם, כנראה לא ישראל. החזרת אותי לשדה הקרב. והוא אומר לי, מה שאתה עשית פה ב3 שעות, אנחנו לא יכולים לעשות ב3 שנים. נודה לי, ובזה גמרנו את הסיפור. אחרי יומיים, אני רואה פתק, אתה מוזמן לגנרל ביום זה, בשעה זו. לא העליתי על דעתי, למה? מה בעצם הוא רוצה ממני? ואני מגיע אליו, והוא אומר לי, תשמע, קולונל, הייתי סגן אלוף, לנו אין מה ללמד אותך, אתה תלמד אותנו. אני מפסיק לך את הקורס, ואתה הופך למדריך. אמרתי לו, בענווה, מי אני שלמד אתכם? אנחנו מדינה קטנה, אני יכול ללמד את הצבא האמריקאי הגדול, המיוחד. הוא אומר לי, בלי נימוסים. אז כן, אתה תלמד אותנו. אתה יודע יותר מאיתנו, והניסיון שלך הוא שונה משלנו, ואתה תלמד. מפסיקים לי את הקורס, ואני נע בין יחידות שונות. הבסיס הראשון היה 101, הדיוויזיה המוצנחת. שמה מפקד הדיוויזיה, עם המח"טים, עם הג"דים, שולחן פתוח, זה היה בסיס שאלות ותשובות. לא הרצאה וכולי. אליי מגיעים וכולי. כתוצאה מזה, הם אמרו, אבל אנחנו צריכים לתת לך מחווה. ונתנו לי קורס, זה נקרא קייג',
הקיי זה מקום סודי. נתנו לי קורס של איתור, מחשב מאתר סוללות. איך קוראים לזה? איכון, רגע. מכשיר איכון, בסדר. זה היה דבר, מחשב בגודל של חדר. וככה הגיע סוף הקורס, השתתפתי כמובן בטקס וכולי וכולי. והם נתנו לי דבר נוסף. אני לא יודע אם זה בעקבות מה שאני עשיתי. הם נתנו לנו אז את המצרר. וכתוצאה מזה הם שלחו אותי בפילדלפיה, היה להם ה-research area, הניסויים. אני ישבתי שם שבועיים ולמדתי את נושא המצרר עם כל הטכניקות ונתנו לי את לוחות הטווחים וכל הדברים האלה. בדרך חזרה היו צריכים לשלוח מהארץ גם כן למכשירי איכון בלונדון. ואז דדו אמר, אני לא יודע איך הוא ידע, עמוס בדרך חזרה, במקום לשלוח מהארץ, שהוא יעבור דרך לונדון. אז טסתי גם ללונדון לשבוע ימים ללמוד את המחשב הזה. לסכם את ארצות הברית, זו הייתה שנה מאוד טובה לי ובעיקר למשפחה. איך שהגענו, הכנסנו את שתי הבנות שהיו בגילאים 12 ו-11 לבית ספר. מיד, למחרת. בחור, שום דבר, בית ספר. הילד היה בן 4, היה בבית עם יעל. יעל יצאה לקורסים, השתלבה, אתה יודע, יש נשות חניכי הקורס, יש להם את הפעילויות שלהם וכולי וכולי. טיילתי המון בארצות הברית, עשיתי באותו שנה 50,000 מייל. נסעתי מחוף לחוף כל סוף שבוע, יש שם סופי שבוע גדולים עם חגיגות, עם חרשתי את ארצות הברית, את זה. וקלטתי טוב את השפה. קלטתי שפה, זאת אומרת, לא אלוריה, אבל זה אפשר לי בהחלט לדבר ולהביע את עצמי. חזרנו לארץ. ופה אני חוזר, הבאתי איתי הרבה חומר. אחד הדברים היפים שלמדתי בטכניקה, טכניקת התיווך, מצא חן בעיניי, הם במקום ירייה מחושבת, מבצעים את הירי, הם מתווכים מטרת עזר. אפילו בשטח שלנו. מטרת עזר, מתווכים, מאפשרים את הנתונים, בין נתוני הפתיחה לנתונים הסופיים. הנתון הזה הוא נתון שאתה מלביש אותו וכולי. העברתי כמה הרצאות במפקדת קטמר על הקורס, סיכמנו אותו וכולי. הקטמר בינתיים הוא מברוכין, זה אריה לוי, ואני מחכה לשיבוץ. ואני מתקשר לאריה, ואני אומר לו, אריה, מה קורה? הוא אומר, תבוא אליי. אתה הולך להיות מט"פ צפון. עכשיו, מט"פ צפון, ברמה הזו זה התפקיד הבכיר ביותר, שם המלחמה וכולי. החלפתי את בני ירד. הפיקוד הוא איזה פיקוד? פיקוד צפון. אלוף הפיקוד חכה, אישיות. הכרתי אותו עוד מתקופה שהוא היה מח"ט 35, כי הייתי אז בחטיבה 80 עם דוידי, והיו תרגילים משותפים, ועשיתי הרבה פעילויות בחטיבה שלו כשופט בתרגילים, וניהלנו, חטיבה 80 בנינו תרגילים גם חטיבתיים וכולי,
ולכן היה לי היכרות מקדמית איתו. המטפיה הייתה בהחלט מסודרת, צוות טוב. גדעון עציון היה קצין האג"ם שלי, היה לי קמב"ץ טוב, היה לי סגל טוב, קצין שלישות טוב, קצין תחזוקה, או אז קראו לזה קצין אפסנאות. היו לנו תחת פיקודי גדודי מילואים, אבל זה היה ימ"חים לתחזק וכולי. וגדוד סדיר, תחת פיקודי 334, שעדיין היה 160 מילימטר. היו פעילות רבה, גם בגבול הלבנון. תקריות, אש, שניהלנו ימי קרבות בגבול הלבנון, בעיקר במובלעת שבין ארדוב לאזור ההוא של דרום לבנון מזרח. היו לנו ימי קרב, קראנו לזה, ברמת הגולן, כמעט כל חודש. עסקנו הרבה בתכנונים. אנחנו הכרנו היטב את הצבא. רמת הגולן קיבלה אז, עסקנו הפיקוד בביצור, חפרנו אז את התעלה, תעלת הנ"ט, מתחת למוצבים. ישבנו הרבה בקבוצות תכנון. אני עמדתי על כך בקבוצות התכנון שהם, יש להם דרך שלישית לפעול מהקרקע בהפתעה. למה אני העליתי את הדרך הזו? כי אם הם יפעלו כך, אני מבחינה ארטילרית, או אנחנו מבחינה ארטילרית, נימצא במצב נחות מאוד. ונהיה בעמדות הבט"ש. אם תהיה להם הצלחה, העמדות האלה ישתפו, ולא ייקחו שום חלק בקטע של עד בו היחידות מיחידות המילואים. ולכן אמרתי, אם תופסים אותנו במצב כזה, והם מתחילים פעולה מהקרקע, את כל הארטילריה אני מוציא מהטווח שלהם, כלומר, פורס אותם ממש מאחור, אפילו על גדות הנהר, אני מדבר על זה, על מנת להוציא אותם מהאש הארטילרית, להוציא אותם ממצב של ישטפו אותם, וזה יאפשר לכוחות המועטים, יאפשר להם סיוע. כי במצב של בט"ש יש לך כשני גדודים, יש לך 6-7 סוללות. למה אני מדגיש את הנקודה הזו? כי נגיע ליום כיפור. משם הודיעו לי שאני מקבל את בה"ד 9, ועברתי בחגיגיות רבה. אני סיימתי את זה בערך 3 שבועות לפני מלחמת יום כיפור. העברתי את התפקיד לבר דוד. אני ביקשתי להיפגש עם המג"דים, מג"די המילואים. נפגשתי איתם בחיפה, באיזשהו מלון. אני שם אמרתי להם, אני מריח משהו. איפה הייתה האי שקט שלי, או שהרגשתי? עם הסורים, בכל ימי הקרב, הפגז האחרון היה שלהם. לא עזר שום דבר. יריתי חזרה, הם ירו מטח. הסיום הפינאלי תמיד היה בידי הסורים. זה אני. אני לא מוכן. אני האחרון. בסדר. שבוע לפני המפגש היה תקרית אווירית, והפלנו לסורים
7 או 8 מטוסים. והם לא ענו אפילו בירי אחד. זה היה הסיום, המפגש שלי עם המג"דים. אני הערכתי שמשהו הולך, לא ידעתי באיזה קנה מידה וכולי. טוב, חזרה לבה"ד 9, קיבלו אותי, שוב אלי אשת היה מפקד הבסיס, קיבלו אותי במסדר, יפה, הכל יפה וכולי, וכינסתי את כל הקצונה אחרי המסדרים וכולי, ואמרתי להם, תראו, זה הדבר הראשון שאמרתי, אתם קיבלו אותי פה במשמר כבוד, פה בצריפין. כשאני אעזוב, המשמר הכבוד לא יהיה כאן, הוא יהיה במקום אחר. הדבר הראשון שאני הולך לעשות, זה להעביר את הבסיס הזה מכאן. נקודה. אני אמרתי את זה כי כשהייתי מפקד קורס קצינים, קיבלנו, או הבסיס, קיבל הוראה מראש מה"ד דאז, אלוף שרון, לעבור לבקעה. הבסיס, מפקד הבסיס שהיה יהודה נאות והיה איש ציוני, הבסיס לא רצה לעבור, בקיצור. היה לו נוח, זה נוח, מבחינת נוחיות, והתזה הייתה, זה בית ספר שהוא בנוי על מדע, וצריך, את המדע הזה צריך להעביר בחדרי הרצאות, במקום סולידי, שקט וכולי, זה לא שדה קרב. איך מנעו את היציאה? על ידי תקציב ענק שאמרו, אתם רוצים שנעבור? הנה התקציב. ולכן אני אמרתי, אני לא הבנתי מה בסיס כזה מאמן למלחמה, צריך להיות בשדה, צריך מרחבים, מה הוא עושה פה ליד בת 12. זה היה היתרון הגדול. ולכן אמרתי בכניסה. והתחלתי לארגן את הבסיס לפי רצוני ותפיסת עולמי, והנה זה 3 שבועות אחרי שעזבתי את הפיקוד, מתחילים רחש של מלחמה. לכן הצעתי לכתמר, לנתי, בו, מכיוון שהממשלה התנגדה לגיוס מילואים וכולי, אמרתי בוא נפרק את בה"ד 9, אני אקח את גדוד הקצינים, הפוך אותו לגדוד, ובוא נעלה אותו לרמת הגולן. נתי קיבל את זה, אינני יודע אם הוא קיבל אישור מהמטכ"ל וכולי, ונתן לי הוראה קדימה. ופרקתי ובניתי גדוד מקורס הקצינים, המפקדים נהפכו למפקדי סוללות קאטים, מפקד הקורס היה המג"ד, עמי כהן, והעליתי אותו, אם אני זוכר, יומיים לפני יום הכיפורים, העליתי אותו לצפון. בנוסף, ביום לפני יום הכיפורים, או ביום הכיפורים בבוקר, כשהיה ברור שיש מלחמה, בניתי עוד גדוד או 2 סוללות 120 מחמ"ט, וגם הם העליתי אותם לצפון. אני עצמי, אחרי שפרקתי ביום הכיפורים, בשעת צהריים, עזבתי את הבסיס, הגעתי לבור, לכתמר, ואמרתי לו, אני רוצה תפקיד. הוא על המקום אמר לי, אתה צודק, עלה לפיקוד הצפון, תחליף את המט"פ. הכוונה היא לא הייתה הדחה. הכוונה היא, והיום אני מדגיש את זה, חודש לפני זה, אחרי כמעט 2 שהכרתי כל אבן, המט"פ הנוכחי, א', הוא לא רצה לקבל את התפקיד, אבל הוא קיבל את התפקיד אחרי שנה שהוא היה בארצות הברית, הוא לא הכיר ולא הבין את הקורא. ולכן זה היה הגיוני,
לקחתי את המכונית הקטנה שלי, הפורד דוקס, ואני כבר עלם. ואני דוהר לצפון. עברתי דרך הבית, לקחתי את החגור, את כובע הפלדה, אמרתי שלום לאישה, ואני דוהר. אני הגעתי לצפון בסביבות שעה 4. הרמה הייתה מכוסה באש טוטלי. אני עליתי דרך גשר בנות יעקב לכיוון נפח. ובין, אני לא רוצה להגיד פגזים ועניינים, זה הכל קשקוש. בורות, כל הכביש היה מכוסי בורות. בדרך פגשתי גם את שתי הסוללות 120 שלי, היו בצידי הכביש, ואני מגיע לנפח לבונקר. הבונקר היה הומה, אלוף הפיקוד היה שם עם כל המטה שלו, רפול, מפקד אוגדה 36 עם כל המטה שלו, ואני מחפש לראות איפה המט"פ. בדרך החלטתי שאני לא הודיע לו, לא ידעתי אם הכתמר הודיע לאלוף הפיקוד שאני המט"פ, על כל פנים החלטתי שאני לא, רסמית לא אבוא ואחליף אותו. ואני פוגש את בר דוד בתוך זה, ואני אומר לו, תשמע בר דוד, אני קיבלתי הוראה להחליף אותך כשאני המט"פ ואתה סגני, אבל בוא לא נעשה את זה רסמית. אני לידך, אבל תשמע ותקשיב למה שאני אומר. ניגשתי למפה ללמוד את הפריסה, ואני רואה שהפריסה היא פריסה קדמית, ובעיקר בצד הדרומי, שני הגדודים דבוקים לתל פאריס. דבר שני אמרתי, אם תהיה להם הצלחה, הם ישטפו את כוחותינו. ולכן אני אומר לבר דוד, אל תאסס מיד את שני הגדודים, 405 ובה"ד 9, שהיו מפוצלים אגב, ועל זה נקודה שונה, אני לא רוצה להתייחס, תקח אותם לאחור לגמרי, שיוכלו לתת תשובות אש. אחרת לא יהיה לך לא אש והם יימחקו. בר דוד לא ענה לי, הוא ניגש, ומפקד הסיוע של אוגדה 36 בני ירד. והוא אומר, עמוס מציע להוריד את הגדודים. בני ירד התפרץ, בשום אופן לא. אני צריך אותם להתקפות נגד, אני צריך טווח. אני אומר לו, בני, איזה התקפות נגד ואיזה טווח. כרגע אנחנו צריכים לבלום, אין לנו את הכוחות. לדלג אותם מיד. הוא התנגד, אלוף הפיקוד ורפול לא היו בעניין, הם לא שמו לב, אני חושב, למה שקורה. וזה נשאר כמו שהוא. שעת לילה כבר, ונכנס לבונקר, הסמג"ד של גדוד גולן, הוא היה סמג"ד של גדוד בה"ד 9. ואומר לי, לבן כולו, אני הובלתי תחמושת, משאיות תחמושת, על ציר הנפט, ו2 קילומטר מכאן נתקלתי בטנקים סוריים. הוא אומר טנקים, ואני אומר חכה, 2 קילומטר מכאן טנקים. חכה נתן הוראה מיד לכולם לצאת מהבונקר, להתקפל ולעלות למוצב הפיקוד בצפת. אני רוצה פה לנתח את מה שקרה פה. לו שני הגדודים האלה נעים לאחור, אני אומר את זה בדיעבד, אבל אמרתי את זה באותו רגע, כל פני הדרום היה שונה, כי 188 נמחקה באותו לילה. אני לא רוצה להיכנס להיערכות שלה וכולי. דבר אחד ברור, לחלק הזה לא היה סיוע בכלל, כי שני הגדודים האלה נמחקו. בשעת לילה מאוחרת
הם ניסו לדלג, זה היה בסביבות שעה 12-1 בלילה, ובתנועה על הציר הם נתקלו בטנקים קנה לקנה. הטנקים הסורים לא ידעו זה, והם לא ידעו שזה סורים, והסוללה נמחקה. היו שם הרוגים, אני אתייחס לזה אחר כך, כי אני נסעתי יומיים אחרי זה, זה הציק לי. בר דוד לא רצה שיהיה לידו. ולכן הייתי עוד 24 שעות, הסתובבתי שם, לא יכולתי יותר לאחוז את עצמי, מצאתי איזשהו ג'יפ, ולאורך הציר הנפט הגעתי, לא ידעתי אם יש טנקים, אין טנקים, אני רציתי להגיע לסוללות. יום שלישי. זה יום שלישי בבוקר. 9 לאוקטובר. ואני מגיע לסוללה, בדיוק על ציר הנפט, תל פארס, מחזה נורא. שם קיבלתי את אחד מהשוקים, אומרים לזה טראומה, שמאומה, אני עד היום נושא את זה, את המראה של מה שראיתי שם. הכל היה עוד לא פינו, ומראה נוראי. סוללת תל פארס. על כל פנים המשכתי, ועליתי למוצב לתל פארס, פגשתי שם את עמי כהן, שהוא היה המג"ד. שוחחתי איתו, והבעתי את כעסי וזעמי, ובין היתר אמרתי לו, למה אתה כאן? למה לא היית עם הגדוד? היו לי טענות. כי בתורת הקרב שלנו, זה נכון שאתה צריך לבקש אישור, אבל אם מגיעה בעיה, אתה שם נמצא, היה לך את הזכות המלאה לדלג. אבל הם לא עשו את זה. טוב, אני ירדתי משם, אני ראיתי שיש ריכוז מעל קטן וריכוז, וירדתי לראות מה זה. מסתבר שזה קבוצת פקודות של אוגדה 36 להבקעה. עמדתי מהצד, מה יש לי לעשות? הקשבתי. כל מה שעשיתי רק, אמרתי למפקד הסיוע, הוא היה אז רב סרן, מזרחי, מג"ד חדש. אגב, הוא עשה עבודה יוצאת מן הכלל, הוא היה מפקד הסיוע של ינוש, חטיבה 7, וכל מה שעשיתי, לא דיברתי איתו. אמרתי לו, גלגל את האש, ככה עשיתי לו. אל תפזר, גלגל לפני הכוחות, עמוד האש, לך ככה. הוא עד היום, כשהוא רואה אותי, הוא מזכיר לי, גלגל את האש. לא אמרתי שום דבר. ואז נגמרה קבוצת הפקודות, רפול ניגש אליי ואומר לי, עמוס, מה אתה עושה כאן? אמרתי לו, אני עיתונאי, מה אני עושה כאן? לא רצו אותי, אני מסתובב כאן. אומר לי, בוא אליי, בוא, תעלה על הזחלם. ואני עולה עם רפול ומתחילה הבקעה, הכל הולך יפה. אני יושב, אני סטטיסט, אבל לקחתי מפה, ואני רואה שאם אנחנו מתקדמים עוד 3 קילומטר, עם ה-175, יש לי טווח לפאתי דמשק. אני קורא לרפול, ואני אומר, רפול, שמע, יש לי רעיון. תגיד לסיירת, אני לא זוכר מי זה היה הכוח העליון, רוצו עוד כמה קילומטר, ובוא נפעיל, ניקח את ה-175, ונריץ אותו, ונתחיל לראות על דמשק. רפול כמובן התפעל, ואמר, זה אפשרי? אבל אני אומר לו, זה אפשרי, הנה. ורפול משתכנע, וכמו שאנחנו מדברים ומתווכחים, מגיע אלוף הפיקוד, חכה עם השר דיין. ומתיישבים.
ורפול אומר, יש לי את אפשרות לירות על דמשק. והוא מסביר לך שהוא רוצה לקחת תותח 175, הוא נתן הוראה כבר לרוץ קדימה, ואנחנו לקראת ערב יכולים להגיע. מתערב דיין ואומר, מה אני צריך לירות על דמשק אם אני אשלח חיל אוויר שיפציצו? ואז אני מתערב ואני אומר לו, אדוני השר, יש הבדל בין המטוס שמגיע וזורק פצצה לבין תותח, אני מצטט בדיוק מה אמרתי, תותח שיורה על דמשק, זה אומר, דמשק אנחנו בשערייך. והאישור מתקבל, ועל המקום, בני ירד, מודיע למגד ה-175, אלדו, התחיל להזיז תותח אחד. המדובר הוא בתותח, או שני תותחים, אני כבר לא זוכר, ולהריץ. לא, אני מספר גם, כי אחרי זה, כל מיני חבר'ה לקחו קרדיט, שהם אמרו, ואמרו לדיין, תאכל את הכובע, אתה לא מבין, היא קשיחות, שמי קשיחות, זה קשקוש מקושקש. יכול להיות שאחרי זה שלחו עוד, אחרי הירי הזה, אבל זה היה הירי הנכון. התחילת הזה. וככה ההבקעה התחילה, אנחנו נכנסנו פנימה, ואני תוך כדי הדיבור אומר, רפול, שנה בכלל את כיוון המטרה. בוא נמשוך לכיוון דמשק. המקום פתוח. בוא נלך על דמשק. זה היה שעת לילה כבר, מאוחר, ואני מקבל בקשר של רפול הודעה שמיד אני אצא ואני אגיע למטכ"ל. אני מגיע למטכ"ל, אומר לי נתי, תשמע, אתה צריך לרדת לסיני. תוך כדי שיחה, ואני בבונקר במטכ"ל, מתקשר מפקד האגד של אריק, הקנין, ומדבר עם נתי. והקנין הייתי סגנו בששת הימים, והוא היה מט"פ שלי, ואני מדבר איתו, והוא אומר, שמע, טוב שאתה מדבר, בוא אליי, בוא תעזור לי, אני צריך אותך. ואני בלי חוכמות, אומר, אני מגיע. אני לוקח את עצמי, נוסע ללוד, אני מגיע לביר גב, ברגל הלכתי למפקדה, אין אף אחד. איך אני מגיע? ואני רואה שם, זה השעה בערך 4, 5, אני רואה טנדר עמוס עם מנות קרב, טנדר אזרחי. אני ניגש, אני רואה שם שיש שם מפתחות, ואני אומר שם, הסתובבו כמה, אמרתי, מי זה הנהג? וזה אחד אומר, אני הנהג. אמרתי, בוא, תעלה, אנחנו נוסעים לטסה. אני מגיע לטסה כבר זה שעת לילה, מסתבר שהחפ"ק יצא כבר, הקנין יצא. אני יצרתי איתו איזשהו קשר ואומר, תשמע, יש פה בעיה, הסוללות, הגדודים בלי תחמושת. יש שיירות תחמושת, אבל לא יודעים איפה הם ומה הם. תנסה להשתלט על העניין. יש שם ג'יפ של הרמת, עם קשר, תיקח אותו וזה. בקיצור, התלבשתי על הג'יפ, וכמו שאני יוצא מזה, אני רואה סרן ורב עם המשטרה הצבאית, שם כל הכבישים הצרים האלה היו מלאים עם כוחות וכו'. ואני עם ארטילריה, אני אומר, מי אתה? הוא אומר, אני מוביל פה שיירה. אמרתי לו, למה משטרה צבאית זוזו הצידה? הורדתי את הזה, אלוף משנה, השתלטתי על השיירה ואני מוביל אותה לציר הכביש. אני מגיע לציר הכביש, הכל שם על הכביש שיירות. מסתבר, דני מת עם החטיבת הצנחנים, עם הסירות, היו על הזחלמים, עומד על הכביש. ניגשתי לסמח"ט ליוד, ככולם חברים, אנחנו כולם מבינים. אני אומר, תשמעו חבר'ה, תפנו את הכביש, אין תחמושת, אני פה עם איזה 100 מסעיות תחמושת, תנו לי לעבור.
דני מת נתן הוראה מיד לזחלמים לרדת מהכביש, ירדו הצידה, ואני עם השיירה מגיע, היו שם 4-5 גדודים, והם מאוד שמחו אגב, הגדוד שלי מששת הימים, 872, שמחו מאוד לראות אותי, המורל היה נמוך, אבל ההצליחה התחילה, ואני עברתי בין הגדודים, והייתי בדיוק על הגבעה של החפ"ק, כשהמחזה היה נוראי. מימין מושכים את הגשר, 10 טנקים בתוך הדיונה, ולא מסוגלים להזיז את הגשר, והוא נקרע ועניינים. זה היה לפנות בוקר, אני ירדתי מהגבעה, ואני רואה שני חיילים הולכים שפופים. מסתבר שזה היה מח"ט 35, ז"ל, וסגנו אמנון ז"ל. אמרתי להם, לאן אתם הולכים? בואו עלו, ואני העליתי אותם על הג'יפ, ולקחתי אותם לצומת. אני, אחרי יומיים, הגיע הקטמר, והחלטנו שאני חוזר, ומתחיל להקים מחדש את בה"ד 9. טסנו צפונה, הייתי עוד איתו יומיים בבונקר, וחזרתי לבה"ד 9. ספר את ההקמה. עכשיו אני מתרכז בנושא בה"ד 9. חזרנו מהצפון, קורס הקצינים היה מוכה, ולקח חודש-חודשיים, והתחלפו הרמטכ"לים. מוטה הוא הרמטכ"ל, החליף את דדו. אגב, שלטעמי היה מפקד, ועוול גדול נעשה לו, זיכרונו לברכה. אחד הדברים שקבעתי לעצמי, שבזמני אני מעביר את בה"ד 9 מצריפין. לא היה לזה מקום, לא מבחינה לימוד הנושא, בוודאי ובוודאי לא בתרגול הנושא. זה היה גם מבחינת יעילות, יציאה של היחידות לאזורי האימון, וחזרה ביום חמישי בלילה. כלומר, משבוע יומיים הלכו על הנסיעות, רחווה ג'אי. אני לא מדבר על אקסידנטים וקורבנות וכו'. בוודאי ובוודאי יעילות כספית. ואני ביקרתי, היה לי קורס קשה או זה בדרום, וכשאני באזור ניצנה, אני עובר ואני רואה בשבטה מחנה וגדוד מילואים שמה, טנקים. נכנסתי פנימה ושאלתי אותם אם הם בעלי המקום. אמרו לא, הם באימונים והמקום ריק. אמרתי, זה המקום, לשם אני יורד. אני לקחתי את מ"פ המפקדה שלי, את הסגן, וקצין ההדרכה, הם נכנסו לסוד העניינים. אמרתי, לכו תסיירו, ותקבעו בדיוק מה צריך, קצת תיקונים. היה שם מספר מבנים, כי זה נבנה לגדוד נחל, אז היה חדר הדרכה, אודיטוריום כזה גדול, וכמה צריפים שיכלו לשמש להדרכה, ומגורים, ולשכת מפקד, מטבח גדול וכו' וכו'. אמרתי, זה בסיס מספיק טוב על מנת, בחוץ אני אעשה הכל אוהלים לכל המחלקות האחרות. והם זה, שני דברים אני קבעתי לעצמי שאני חייב על מנת לרדת, זה חשמל ומים. היתר לא מעניין אותי.
כי אם אני אדרוש כרגע תחזוקה במיליונים וכולי, זה ייקח, הבירוקרטיה, זה ייקח שנים. מסדר הסיום, מסדר עצוב, היו לי כמה הרוגים? 16. כמה? 16. 16 הרוגים. ילדים, הרגשתי, אני הייתי מוכה. אני הרגשתי, יכולתי, אילו היו שומעים בקולי, הם היו היום במסדר. אבל אני לא העליתי את זה, ולא עשיתי מזה עניין, לכבודם של ההורים. לא להכביד על ההורים. לכן אני עברתי על זה. זה הפעם הראשונה שאני מעלה את זה. היום, אחרי 45 שנים, כל השנים. נגמר המסדר, הרמטכ"ל אוסף את הקצינים, קציני הבסיס, ובעיקר קורס הקצינים, ומדבר ומרעיף, ואז הוא אומר, מפקד הבסיס, ברעם, הוא הכיר אותי. היה לנו אינסידנט בפום, ואני סיפרתי על זה, כן? הוא שלח אותי לאשתי. בסדר. נו ברעם, מה אתה רוצה? קומנד קאר, ג'יפ, מה אתה רוצה? אמרתי לו, לא קומנד קאר ולא ג'יפ. אני רוצה לעבור מכאן. הוא אומר לי, לעבור מכאן, מבעד 9, צריפין. אמרתי, כן. לאן אתה רוצה לעבור? אמרתי לו, יש מחנה ריק בשבטה, אני רוצה לעבור לשם. ואז הוא מסתכל על הכתמר ואומר לו, הכתמר, נתי, מה דעתך? נתי אומר, אני לא יודע מזה. פעם ראשונה שאני שומע. אז הסכסכן הזה, מה, לא התייעצת עם הכתמר? אמרתי לו, לא התייעצתי לכתמר. למרות שהוא חברי וידידי, המטה שלו לא רוצה שאני אעבור. הם חושבים שזה מקום של, זה מכללה פה. התיאוריה היא יותר חשובה מהביצוע המעשי, והם רוצים להישאר בצריפין. אמרתי, ולכן לא רציתי, הם יפריעו. פה אני שם את זה. הקיצור, הרמטכ"ל אומר, נתי, תגישו לי נייר עבודה וכו'. אני כמובן הסברתי לנתי, נתי הוא בחור מבין וחבר טוב, אבל הוא יודע בדיוק, הוא חי, מטה ובזה. והתחלנו לגלגל את זה. לא דרשתי שום דבר, רק שני הדברים, אמרו לא, צריכים להכין כמה דברים, ובעוד 3 חודשים תרד. טוב, בניתי חזרה את הבסיס, קצינים עזבו, קצינים באו וכו' וכו', אבל אני נעול על העניין הזה. ביום בהיר אחד אני שומע כבר את הרכילות, הפכו את זה, שברעם לא רוצה לרדת ומשעה את העניין. אמרתי לעזוזל, עד כאן. ומה עשיתי? פשוט לגמרי. אמרתי למ"פ המפקדה שלי, השבוע, בימי שישי, הייתי נותן הוראות לשבוע הבא. מכנס את כל מפקדי הזה, ובזה הוא אומר, אני שבוע הבא יורד לכאן, והוא יורד לשם, וזה יורד לכאן. אמרתי, מצוין. הכל בסדר, רק יש שינוי אחד. ביום חמישי הבא, אתם לא באים לצריפין, אתם באים לשבטה. שם כל אחד יהיה לו את המקום, יהיו אוהלים, מקופלים, באותו לילה תקימו את האוהלים, את המעל, את המיטות. אמרתי, לכל מחלקה יש את המסעיות, תשאירו פה צוותים שיעמיסו את המסעיות מהמחסן מה שנשאר, ועודרו לשם. וביום חמישי הבא, והודעתי לכולם, אני יוצא לשבוע חופש. כי היו לי, זה בעיה, זה לא פשוט, זה 10 אנשי קבע, רבי סמלים, וזה שגרים בלוד והסביבה, וכל יום בשעה 4 עולים על המשאיות
שמסיעות אותם הביתה, ופתאום, אופה, יוצאים למדבר, אין חופש, אין מסעיות, והכל משתנה. והתנפלו, אנחנו רוצים רעיונות, וזה אמרתי, בשבטה יהיו רעיונות. ביום חמישי הבא בלילה יהיו רעיונות. ואכן, יצאתי לחופש. ביום שישי אחרי זה הגעתי, עשו עבודה טובה, אנשי המטה שלי חילקו את זה נכון, ויש מים ויש חשמל, והשיירה ביום חמישי בלילה נכנסה לשבטה. כל פני החיל השתנה. במה השתנה? כי כל שיטות ההדרכה התהפכו. לדוגמה, היינו מלמדים, ומי שמבין, מנה מפיקים, ובתוך החדר, אבל אתה לא רואה את התוצאה, אתה מחשב. פה מה עשיתי? אמרתי, המנה מפיקים נמצא על גבעה. הוא עושה את הלימוד, את החישוב, ותותח אחד יורה. מי זה התותח שיורה? היה לי גם את המחלקה של אימון התותחן. כשהיו יורים באוויר את הפגזים, כי התותחן, אחרי שאתה מלמד אותו לראות, אתה צריך גם ללמד אותו עם תחמושת חיה. וככה ייעלתי את כל המערכת. המערכת קיבלה צורה שונה לחלוטין. אבל זה מגיע, וככה עוברים החודשים, והכל. יום בהיר אחד, לילה, אני ישן, שעה 3, דופקים בדלת, הכתמר מגיע. ואני הכרתי אותו טוב, נתי, מלבד שהוא מפקדי, הוא גם ידידי וחברי. עצבני לגמרי. אני ידעתי לגמרי, מה קורה פה. ואני אומר לו, נתי, בוא, יש המיטה של הסגן שלי שאיננו, בוא, תישן, בבוקר נקום ואז נדבר. קמים ב6 בבוקר, הלכנו למטבח, נתי אוהב צ'יפס, שקשוקה, הכל ברוח טובה עדיין, אבל הוא עצבני. אמרתי, נתי, מה אתה רוצה לראות היום? הוא אומר, יש פה קורס קשה. מזרחי היה בדיוק המפקד של קורס הקשה. בוא נראה את קורס הקשה. עכשיו, כעיקרון, כשהיה קורס ממין זה, לסיום, היו שולחים יחידה סדירה שתסייע בתרגיל האש של הקורס. אני לא ביקשתי שום יחידה סדירה וכו'. והוא אומר לי, קורס הקשה, זה תרגיל עם אש? אמרתי, ודאי. הוא אומר, אבל לא ביקשת יחידה ולא שלחנו לך יחידה. אמרתי, אני לא צריך, יש לי את היחידות שלי. הוא אומר, איך? אמרתי, תכף תראה. ואנחנו נוסעים, זה היה באזור ניצנה, אנחנו נוסעים לאורך הכביש, הוא רואה רשת הסוואה. הוא אומר לי, מה זה? זה תותח, אמרתי לו, שמייצג גדוד. גדוד. מאיפה התותח? אמרתי, יש לי קורס תותחן. ומי המפיק? אמרתי, יש קורס קצינים. זה המפיק. וככה אנחנו עוברים, והוא רואה 3 תותחים לאורך הדרך פרוסים, 3 גדודים מסייעים לקורס הקשה. מגיע לקורס, מזרחי מקבל אותו, טנקים. מאיפה הטנקים? מזרחי אומר, פה פלוגה, היא התאמנה, ביקשתי שיבואו וישתתפו בתרגיל. יופי. והתרגיל מתחיל, וכמובן הכנסתי שם את גלגל האש. גלגל אש. וזה עבד, היה גם מאוד מוצלח. ונגמר התרגיל. פני הכתמר שונו, שמח, גן עדן. ואז אני עכשיו החלפתי את הצורה. אמרתי, אני עכשיו הכועס. אמרתי, נתי, בוא כנס לג'יפ. לקחתי את הג'יפ, עליתי על גבעה, אמרתי, למה הגעת באמצע הלילה? מי ברבר לך את השכל? הוא אומר לי, עמוס,
זה חודש ימים. המטה דופק לי את המוח, שהכל שמה נראה זוועה. אין אימונים, אין זה, הכל שמה מתפרק. והחלטתי אחרי ישיבה כזו, ב-12 בלילה אני יורד לראות את זה. ואני מגיע אליך, ואני רואה גן עדן. גן עדן, באמת היה גן עדן. אמרתי לו, תשמע נתי, אתה וכל החבורה שלך נמאסתם עליי. תכנן להחלפה. לא רוצה לראות אתכם יותר. נמאס לי מכם. כמובן, הייתה השיחה, אני רק מראה את היעילות. אבל הדבר החשוב ביותר, מה שקרה, מגיע אליי נתי יום אחד, ואומר, תשמע, הרמטכ"ל קרא לי, האמריקאים נותנים לנו 9 גדודי M109. כן, 109? כן. אני לא יודע מה לעשות. אמרתי לו, אני אגיד לך מה לעשות. לך מיד ותגיד כן. הוא אומר לי, בסדר עמוס, ומה נעשה? אמרתי לו, בוא, נחשוב. יש לנו את הכלים האלה, על מי אנחנו מלבישים אותם. תוך כדי שיחה, שיחה של חצי שעה, הגענו למסקנה, נפרק את ה-120, את גדודי המחמט, נהפוך אותם ל-M109, ואז הוא אומר לי, בסדר, אבל כוח אדם, קצינים. אמרתי לו, נתי, תמצא במאגרי כוח אדם, קצינים שלא צריכים אותם, קציני חי"ר, זה לא משנה מה. לעשות את זה קצר, הוא הודיע על ה-109, קורס קצינים, הביא מהצנחנים מלאי, אני קורא לזה מלאי, זה קצינים שלא נמצאים בשיבוץ. הביא 100 כאלה, 100 שמות, ואנחנו לעשות זה שוב קצר, הקמנו קורס מיוחד לקצינים, כי אני זוכר איך שכנעתי, אמרתי, א' הם קצינים, זאת אומרת, את המנהיגות הצבאית יש להם. מה אנחנו צריכים להכניס להם פה? את תורת חתם. זה איך לשים אותות, קו אפס, קצת ללמד אותם תחמושת, איך מתווכים. זה לא בעיה, זה לא בשמיים, זה לא מדע. נערוך תוכנית קורס עבורם. ואכן, אני מדלג, כעבור מספר חודשים, הגיעו הקורס, אני זוכר זה אנשי מילואים, צנחנים, שפתאום עושים אותם תותחנים. אני כינסתי את כולם, ואמרתי להם, זה שעת חירום, אני מבין, אתם אנשי חי"ר, אתם חונכתם ותורגלתם להיות אנשי חי"ר, ופתאום עושים לכם את ההסבה לחתם, ואין ברירה, תראו את זה כצורך חיוני, חירום. אנחנו מקימים עכשיו גדודים חדשים וכו' וכו'. 1, 2 שם אמרו שהם לא מוכנים, אמרתי להם, בלי חוכמות, אתה תישאר בקורס, ואם אתה תסרב, אני אכניס אותך לבית סוהר. זה סירוב פקודה. אני נותן פקודה, ככה, במילים האלה. זה לא משחק יותר. אנחנו הקמנו במספר חודשים, ופה אני מציין בחור, את שימי קרום, קצין נהדר, בחור נהדר, הוא היה מפקד המתקן שלי בעובדת, והוא עשה את ההסבות, ועשינו את ההסבות. אני חושב
זה אחד ההורדה, זה שינה את פני החיל, כמובן הנשק החדש שקיבלנו וכולי וכולי, ההתייעלות, היום זה אחד המוסדות החשובים בצה"ל, המוסד עצמאי, בשבטה, זה כבר עיר שם וכולי, ואני לוקח לעצמי את הקרדיט של היצירה הזו. פום. אני עוזב את הבסיס, עובר, משבצים אותי מדריך בפום.